ברשות מוריי ורבותיי, קהל קדוש, השם עליכם תחיו. אנחנו מקדישים את השיעור הזה לרפואת משפחת ישרן. שהקדוש ברוך הוא ישלח רפואה שלמה גם לאבא. מה? גם לאימא וגם לתינוק, לעובר שנולד. ושהקדוש ברוך הוא יסלק את כל עושי הרשעה מן הארץ. השיעור גם נשמת שרה בת זינת שהלילה שונה להסתלקותה, רוח השם שנכנה בגן עדן. אנחנו נדבר היום כמה וכמה הלכות שקשורות כמעט לכל אחד ואחד, שלפעמים הם אנשים מזלזלים בהם, וזה הלכות שמירה לשמור על על חוקי הנהיגה. שאומרים, טוב, זה בסדר, אז ישבו כמה חברי כנסת, יחוקקו חוקים, בסדר, זה בני אדם עשו, זה לא מחייב, כן מחייב, כמה זה מחייב. אני אומר את הדברים האלה, כיוון שבימים האחרונים התפרסם איזשהו רב שעודד את התלמידים שלו לנסוע במהירות של 200 קמ"ש וכדומה. והתפרסמו הדברים בציבור, וצריך לדעת שצריכים, זה טעות חמורה, וצריכים להתרחק מהרב הזה כמו מאש, לא בגלל הדברים האלה, גם בגלל דברים אחרים. יש חובה הלכתית לשמור על על החוקים. אני אספר לכם מעשה שהיה פעם עם הרב עליו ושלום. פעם איזה מישהו לקח את הרב, נסע באוטו, והיה שם איזה שלט עצור, והוא לא עצר. אמרו לו, הרב, למה אתה לא עוצר? הוא אומר, מה, אני נוסע עם הרב, אני אעצור? שאחרים יעצרו, אני נוסע עם הרב. אמרו לו, הרב, תעצור בצד, אני רוצה לרדת. מה הדבר הזה? אין סומכים על הנס. איזה דבר הזה? ככה הרב דעתו הייתה, ופעם היה מעשה, שבא אל הרב, מישהו שאל אותו, ששוטר תנועה, אמר לו, הרב, לפעמים אנשים בקשים ממני לוותר להם, לא לוותר, כן לוותר. אמר לו, הרב, מי יש לך לוותר? זה העבודה שלך מצילה חיים. אני אומר את הדברים האלה כדי להבין שאנחנו עוסקים ממש בדיני נפשות, ועל כן אנחנו נתחיל לדבר קודם כל מהפרשה. בפרשה, אנחנו קוראים על יוסף שמנהל את הכלכלה של מצרים. אז כתוב שבהתחלה הוא מצווה עליהם לאסוף 7 שנים את התבואה, אחר כך הוא קונה מהם את המקנה, ויתן להם יוסף לחם בסוסים ובמקנה הצון, קונה את אדמת מצרים, מעביר את העם ממקום למקום, כן? נותן להם זרע, קובע 20% מס, חומש, כן? והיה בתבואות, ונתתם 5% לפרעו, וארבעה ידות יהיה לכם לזרע אדמה, השדה, ולאוכלכם, ולשאר בתיכם, ולאכול את אפיכם. הוא קובע את המושג שנקרא מיסים. וזה אחר כך נהיה חוק במצרים, וחוק בכל הארצות. כן? וצריך לדעת שבזכות ששמעו ליוסף, והסכימו גם לאגור וגם לשלם וגם להתנהל על פי ההוראות שלו, הוא הציל את לא רק את מצרים מרעב, את כל הארצות מסביב. יכולים לומר לו, מי אמר? מה אתה מדבר? מספיק דברים היו יכולים לומר לו בשבע שנות הסבה, ולא לקיים את דברו. לחיות בבזבזנות. שמעו לו, בזכות זה ניצלו הרבה אנשים, וצריך לדעת שכלכלה של מדינה זה דבר שהנשמה תלויה בו. כלכלה זה לא רק כסף, כלכלה זה חיים. מניין? גמרא. הגמרא ברכות מספרת על המלחמות של דוד המלך, חלק מהם היו מלחמות להרחיב גבולם של ישראל, חלק מהם היו מלחמות כלכליות. כך כתוב, כיוון שעלה עמוד השחר, נכנסו חכמי ישראל אצלו, ואמרו לו, אדוננו המלך,
עמך ישראל צריכים פרנסה. אמר להם, ילכו ויתפרנסו זה מזה. אמרו לו, אין הקומץ מסביע את הארי, ואין הבור מתמלא מחולייתו. אמר להם, לכו ופשטו ידיכם בגדוד. מיד יועצים באחיתופל ונמלכים מסנהדרין, משולים בורים וטובים, ויוצאים למלחמה. אז כבר כתב בעל ספר החינוך, שכל מלחמה זה דבר שיש בו שלט חיים. מלחמה, גם אם אתה מנצח, לפעמים אתה משלם מחיר כלכלי, כן? ולכן, למרות שהמטרה היא כלכלית, הם יוצאים למלחמה. למה יוצאים למלחמה על כלכלה? מכיוון שכלכלה זה דבר שהנשמה תלויה בו. אם יש למדינה כלכלה חזקה, אז יש רפואה חזקה, יש כבישים כמו שצריך, זה בסוף מתבטא בחיים, זה לא כסף. בסוף הכסף הזה יש לו משמעות של חיים. הצבא יותר מאומן, וכן על זה הדרך. ולכן, דוד המלך אומר להם, אם יש בעיות כלכליות, אתם מורשים לצאת למלחמה כדי לפתור בעיות כלכליות. אנחנו עכשיו בדיוק עוסקים בשאלה של שריפת שדות, שהערבים שורפים את השדות בדרום. כולם מכירים את ההלכה שאומרת, אז זה בדיוק זה נאמר. שכאשר גויים באים על עסקי תבן וקש בגבול, יוצאים עליהם למלחמה אפילו בשבת, נכון? למרות שכל העניין פה תבן וקש, אמרת ההלכה, למרות ששורפים רק שדות, בסופו של דבר אם אתה תרשה להם, אז הארץ תהיה נוכל להיכבש משם. זאת אומרת, הם מחלישים אותך כלכלית, ובסוף זה התוצאה של פיקוח נפש. לכן, אפילו בשבת מותר לך לצאת למלחמה, וגם כן פה היה פעם מעשה עם האבא עליו השלום, ששאלו אותו לא בגבול, אלא בבקעה זה היה, שבאו גנבים והיו גונבים מהשדות, יותר נכון, היו עולים על השדות באזור הבקעה, באזור המחולה, היו עולים עליהם עם גמלים ועם בעלי חיים ואוכלים את הירקות. ובאו שאלו את הרב, אמר להם, חובה לצאת אפילו בשבת. וככה היה, יצאו בשבת, תפסו אותם, היה שם גמלים, העמיסו אותם על מסעית, הביאו אחד מראש, שזה ערבי, העמיס את הגמלים, נסע איתם, אחר אותם בבאר שבע. אמר, מאז לא באו יותר. תגיד, איך מותר לך? שבת. אבל זה סעיף מיוחד בשולחן ערוך שאומר שהכלכלה היא בסופו של דבר שאלה של חיים. אם אתה תוותר להם הנושא הכלכלי, בסוף את ההלכה הזאת צריך ללמד את אייזנקוט. הוא לא מבין את הדבר הזה. הוא חושב שזה רק שרפו שדות. מה שרפו שדות? היום שורפים שדות, מחר יפגעו באנשים. תלמד הלכה, תלמד שולחן ערוך, תלמד רמב״ם, היו חכמים בעם ישראל. לא תלמד מכל מיני אנשים ש... לא מכירים את הנפש של הבן אדם. זה צריך לומר לו, הלכות מלחמה, יש הלכות בשולחן ערוך, איך מבינים נפש של בן אדם ואיך מנהלים מלחמה. בכל מקרה, נושא כלכלי הוא בסופו של דבר נושא שעלול לפגוע, ולכן היה מותר ליוסף להתנהל כלכלית באופן שהוא התנהל. שזה משמעות, זאת אומרת, אם ליוסף היה מותר ככה להתנהל, היה אסור לאזרחים לרמות אותו. אם הוא אומר שהחומש, כן, ארבע עדות יהיה לכם, ו-20% חומש יהיה לפרעו, אז חומש צריך להיות לפרעו. ואדם לא יכול להגיד, אני לא אתן, מה אתה לא תיתן? אתה לא תיתן, בסוף לא יהיה אפשרות לנהל בתי חולים, לנהל את כל המדינה, כמו שצריך לנהל אותה, לטובת כלל האוכלוסייה. מאיפה לומדים את ההלכה הזאת? יש לזה כמה מקורות. מקור אחד, כתוב מפורש, לגבינו למשל, כתוב, שום תשים עליך המלך, נכון? עכשיו, הרמב״ם כותב, שלוש מצוות נצטבו ישראל בכניסתם לארץ, להחריץ זרעו של המולק, למנות להם מלך, לבנות בית הבחירה. הסדר הוא קודם כל מלך, המלק ובית הבחירה. זאת אומרת, זה לא רק אם באו וביקשו ממך מלך, אז אתה אומר, טוב, אם... לא, יש מצוות מינוי מלך לפי דעת הרמב״ם. וכך גם נפסק להלכה, כן? זאת אומרת, מלך יש לו סמכות. ובאמת, כתוב בהלכה, יש מחלוקת בגמרא,
כתוב, איך אומר, כשבאו לשמואל, וכשהוא אומר המלך, אז הוא אומר להם, ויאמר להם, זה יהיה משפט המלך, אשר ימלוך עליכם. את בניכם ייקח, ושם לו במרכבתו, ובפרשיו, וירצו לפניו במרכבתו, ולשום לו שרי אלפים ושרי חמישים, ולחרוש חרישו, ולקצור קצירו, ולעשות כלי מלחמתו, וכלי רכבו. ואת מתכם ייקח לרקחות וטבחות ולעופות. ושדותיכם וכרמכם וזדכם הטובים ייקח מתן לעבדיו. בקיצור, יש פה רשימה שלמה. אז הגמרא במסכת סנהדרין שואלת, האם כל מה ששמואל אומר להם זה הלכה או לא הלכה? האם זה איום או לא איום? כן? אמר רבי דאמר שמואל, כל אמור פפת מלך, מלך מותר בו. זה, יש לו סמכות. כן? רב אמר, לא נאמרה הפרשה הזו, אלא לאיים עליהן שנאמר, שום תשים עליך, מלך שתהיה אמתו עליך. הגמרא אמרת, זה מחלוקת תנאים. מה הלכה? רמב״ם בהלכות מלכים פוסק שכל מה שכתוב בפרשה, מלך זוכה בו. אלא מאי? מותר לו להשתמש בכל הסמכויות שמוזכרות בתיאור של שמואל הרמתי, ובלבד שהוא עושה את זה לצורך העם. זאת אומרת, אם הוא עושה את זה לצורך עצמו, כמו שאחאב לוקח את שדה נבות הישראלי, על זה הוא שילם הכי יקר, כפול ומכופל. כן? על זה הוא נהנה, שאחר כך בזה שילם בחיים שלו. כן? שהוא לוקח את זה, מעטפות לעצמו. זה ודאי שעשו. אבל כשהוא עושה את זה לצורך העם, זה חובתו. וכך נפסק להלכה. כן? ונקרא לכם את לשון הרמב״ם, וכן לוקח מן בעלי האומניות כל מה שהוא צריך, ועושים לו מלאכתו, ונותן שכרם, והכל רק לא לצורך עצמו, אלא לצורך הכלל, כן? ואם הוסיף לעצמו, לוקה. אז זה הלכה, זה מקור אחד, שהוא שום תשים עליך מלך. מה קורה כשאין מלך? כמו היום. האם יש סמכות לציבור, למי שמתמנה על ידי הציבור, לקחת מיסים או לא? אז הגמרא מביאה מסכת גיטין, שבדין יכול להפקיר ציבור. איפה לומדים את זה? שכתוב אצל עזרא הסופר, שהם אוספים את כל הקהל, כדי להוציא את הנשים הנכויות מתוכם. כשהעם ישראל עלה בימי בית שני, רבים מהם היו נשואים לנשים נוכריות. כתוב, ויען שכניה בן יעילה מבני אילם, ויאמר לעזרא, אנחנו מעלנו באלוהינו, ונושב נשים נוכריות מימי הארץ, ואתה, יש מקווה לישראל על זאת? יש תיקון? אומר לו, כן, יש תיקון. ואומר לו, קום עליך הדבר, ואנחנו עמך חזק ועשה. ו... הולך עזרא, משביע את שרי הכהנים והלווים וכל ישראל לעשות כדבר וישבעו, ובהתחלה הוא בוכה, הוא מתאבל, ומעביר קול ביהודה וירופלם מכל בני הגולה להיקבץ בירושלים, וכל אשר לא יבוא לשלושת הימים כעשות השרים והזקנים יוחרם כל רכושו, והוא ייבדל מקהל הגולה. מה זה יוחרם כל רכושו? מי יתיר לך להחרים את הרכוש שלו? מה זה גזל? שלך? זה רכוש שלו, מי יתיר לך לקחת אותו? קראת לו, לא בא, אז לא בא. מכאן למדו חכמים שיש סמכות, גם לא מלך, בזמן עזרא ונחמיה לא היו מלכים. היו מושלים. המושלים האלה יש להם סמכות להחרים את הרכוש. אתה לא בא, קוראים, עושים כינוס של כל הציבור בירושלים, ומי שלא בא, מודיעים לו, שלא יבוא, יוחרם כל רכושו. מכאן אומרת הגמרא, אמר רבי יצחק, מניין שהפקר בדין הפקר, שנאמר, הפסוק הזה, בכל אשר לא יבוא, שלושת הימים, כי עשת השרים והזקנים, יוחרם כל רכושו. יש אומרים, טוב, זה כאשר מדובר בצדיקים כמו עזרא הסופר, ששקול כנגד משה רבנו, אבל מה תגיד על ביבי? או על בן גוריון, או לא יודע מי, או מושל באירופה, מושל במקום אחר. אולי הוא לא,
אומרת הגמרא, אמר שמואל, דינה דמלכותא דינה, הוכחה, תדע, דקטלה דיקלה, וגשרה גישרה, ועברינן עליו. איך בזמנם היו עושים גשר? היו באים עבדי המלך, ורוצים עצים לעשות קשרים, רואים עץ דקל, קוצצים אותו, מניחים אותו כדי שיהיה גשר. עוד כמה עצים, לוקחים ממה שיש בסביבה. איפה לקחת? אולי שייך לרובן, לשמעון, ללוי. תגיד, הם גזלנים. הם גזלנים? איך מותר לך לעבור? הרי זה גזול. אם אתה עובר, זאת אומרת, אתה מבין שמה שהם לקחו, בדין לקחו. יש לנו, אם מישהו שואל היום, יש כאלה אומרים, זה נכון בחוץ לארץ, לא בארץ ישראל. זה לא, הלכה לא ככה, תכף נראה את זה. אבל לפני שאתה דן בכלל, אתה אומר לו, רגע, ככה אתה חושב? אסור לך לקסוע בכביש אחד. אסור לך לקסוע בכביש 6. אסור לך לקסוע בהרבה כבישים. רוב הכבישים שעושים אותם, הפקיעו אדמות. איך הפקיעו אדמות? אם זה באמת, אם הדינה דמוכת לא דינה, אתה לא יכול לקסוע בכבישים האלה בכלל. כל כביש אתה נוסע, זה גזל. זה שאתה נוסע ואתה לא חושב שזה גזל, זאת אומרת, אתה אומר, ההפקעה, כדינה הייתה, איך כדינה הייתה? מכאן, ממה שכתוב, הפקר, בית דין הפקר. כל ההקדמה הזאת, למה אני אומר אותה? כדי להבין שאם אדם נוסע שלא כחוק, כן? האם הדבר הזה הוא איסור תורה או לא איסור תורה? גם אם הוא נסע שלא כחוק, שלא קרה לו כלום. כמו שאמרתי לכם, אדם נסע בכביש 90 על מהירות של 200. עבר על החוק, לכאורה אם דינא דמלכותא דינא, יש דין מלכות, ולא רק על המלך, אלא גם על השרים, ולא רק על השרים, אפילו על מלך גוי. יש לו סמכות לחוקק חוקים. אז מי אתה שתבוא ותגיד לא? יש כאלה אומרים, צריך לדעת, הכלל שבו אנחנו אומרים שהחוק לא תקף, זה נגד דין תורה. אז אתה יכול להגיד, החוק לא תקף. שחוקקו אנטיוכוס ובניו לא לעשות ברית מילה, אתה אומר, בסדר. החוק הזה לא תקף. יש חוקים נגד דין תורה, אבל ברוך השם, לא על זה מדברים. אתה מדבר או על מיסים, או על חוקי נהיגה. אנחנו עושים כעת בחוקי נהיגה. מאיפה המציאו את חוקי נהיגה? זה לא איזה מישהו עולה לו איזה דמיון בראש. זה חוקים שעשו אותם אחרי שבחנו מה מסוכן, מה לא מסוכן. אני פעם שמעתי הרצאה של מומחה בדבר, שאומר שמצאו ובדקו כמה, אתם יודעים מראש לחשב כמה לא עלינו הרוגים יהיה בכביש פלוני או בכביש אלמוני, לפי רמת שמירת החוקים, לפי המהירות. אם אתה מעלה את המהירות, אז מספר הרוגים בכביש הזה יהיה כך וכך. אם תשים תאורה, כך וכך. תשים גדר, כך וכך. תרחיב, כך וכך. תתקן את הבורות, כך וכך. פשוט, ממש, הפכו את זה למדע מדויק. כמעט. ולצערנו, אתה רואה שבכביש 60, שזה הכביש שנמצא בין חברון לבין שכם, שם אנשים חושבים שהחוקים לא מחייבים אותם, ועוקפים קף לבן, קף שחור, כזה. שמה התאונות בלי גבול. כי כשיש חברה שלא שומרת חוק, אין מה לעשות. פעם אדם ניצל, השם ירחם. כשהם עושים תאונות, המגזר הערבי, שיש שם כל כך הרבה תאונות, זה גם עלינו פוגע בנו. אני ביקשתי פעם מראש המועצה שהתקשר לשר הביטחון ולשר הביטחון פנים, והצעק עליו שיעשו שם עקיפה. זה שלא עוקפים חוק בתחום הזה, יש לזה בסוף מחיר. אז שאלנו מקודם, האם זה גם למלך ישראל? הר"ן מביא את דעת תוספות שכותב, מישהו שדווקא במלכי אקום, למה? כי הארץ שלו, ויכול לומר להם, אם לא תעשו מצוותי, אגרש אתכם. אבל מלכי ישראל לא, והוא אומר, הלכה לא כך. למה? כיוון שנפסקה הלכה,
שכל האמור בפרשת מלך, מלך מותר בו. ממילא הוא אומר, זה דעה שנדחתה. וכך גם פוסק השולחן ערוך והרמב״ם, נקרא לכם את השולחן ערוך, חושן משפט, שימן שין סמכתת, סעיף וב, המבריח ממחס זה עובר על לא תגזול, מפני שהוא גוזר מנת המלך, בין שהיה מלך ישראל, בין שהיה מלך גוי. כך פוסק השולחן ערוך. בזימן, בשולחן משפט, זאת אומרת, השולחן ערוך לא קיבל את החילוק הזה. אומר, בכל מקום, בין אם אתה נמצא בארצות הברית, אסור לך לגזול את המחס, בין אתה בא לארץ, אסור לך להבריח את המחס פה. למה? אתה בסוף גוזל את הציבור. מנת המלך זה לא בשביל שהוא יהיה לו פינוקים. זה כדי שבסופו של דבר יבנו עוד כבישים וישמרו על הביטחון ובתי חולים וכו'. אז תגיד, בסדר, לא בדיוק. נכון שיש דליפות פה ושם, אבל זה לא מתיר לך לעבור על החוק. אני אדבר את הדברים עכשיו בעיקר סביב החוקים שעוסקים בביטחון של החיים. של החיים זה דבר שהוא מורכב מאוד. תכף נראה כמה וכמה הלכות יש בנושא הזה של ביטחון חיים, שכמה אדם צריך להיזהר בזה, כי זה, יש בזה הרמה שלמה של הלכות שקשורות לנושא הזה, כן? אבל הכלל, קודם כל, נזכור שהחוק, קודם כל, הכלל הראשון, זה חוק. אדם צריך לשמור חוק, בין בדיני האמנות, על אחת כמה וכמה בדיני נפשות. כן? וגם אם אדם יגיד, אני מסופק, אם אתה מסופק, מותר לך לסכן חיים של אנשים, ספק, יש לנו כלל שאומר שבדיני הנפשות, אפילו ספק, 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 האחד לאלף, מותר לחלל שבת. כתוב, נפלה מפולת, באיזה מקום. ובאותו מפולת, ספק אנשים חיים, ספק אנשים לא חיים. ספק יהודי, ספק גוי. כמה וכמה ספקות, מפנים את כל המפולת בשבת, שמה יצילו מישהו בחיים. וזה על אחת כמה וכמה. פעם פגשתי שוטר תנועה אחד, אומר לי, תכבס אותי באיזה מקום, זה תת לי דוח. אמרת, תשמע, אולי וזה, תוותר, כמו שכל אמרו. אומר, אני רוצה לספר לך משהו. הוא סיפר לי, אמר שפעם הוא עצר במפרץ חיפה, איזה אוטו שנעשה מהר. עצר אותו, היה שם החבר צעיר, תשמע, תוותר וזה. אמר לי, מה, תשמע, איך הולכים? פיתו אותו, התפתה. ויתר להם על הדוח. הוא אומר, אני מסתובב, עושה את הסיור שלי, אומר, אחרי חצי שעה, מודיעים בקשר תאונת דרכים. אוטו עם כמה צעירים, ויש הרוגים ויש פצועים. מיירתי לשם, אותו רכב. אומר, אני מאז לא מבטר. אני לא יכול לישון בלילה. אני אומר לעצמי, אם הייתי נותן להם דוח, אולי הייתי מטיל את החיים שלהם. אמרת לו, אל תוותר, הכל בסדר. אני אספר לכם מעשה שהיה. טוב, אז מה הכללים ההלכתיים, מלבד מה שאמרנו שיש את החובה לשמור את חוקי התנועה? מה הכללים ההלכתיים? זה הכלל הראשון, קודם כל, שיש, לא תשים דמים בביתך. ההלכה אומרת, הפסוק אומר, כן, שאדם שם עקה לגגו, אז ההלכה אומרת, כי תבנה בית חדש, ועשית מעקה לגגך, ולא תשים דמים בביתך, כי ייפול הנופל ממנו. תיזהר שלא יהיה מקום. ההלכה היא רק על גג, ועל סורגים בחלון מאדים. אומר הרמב״ם, בהלכות רוצח ושמירת נפש, אחד הגג ואחד כל דבר שיש בו סכנה וראוי שיקשל בו בן אדם וימות, כגון שהייתה לו באר או בור בחצרו, בין שיש בהם מים ובין שאין בהם מים, חייב לעשות להם חוליה גבוהה 10 טפחים, הכוונה גדר, או לעשות לה כיסוי כדי שלא ייפול באדם וימות. וכן כל מכשול שיש בו סכנת נפשות, מצוות עשה להסירו ולהישמר ממנו, ולהיזהר בדבר יפה יפה, שנאמר, ישמר לך ושמור נפשך, ואם לא הסיר,
והניח המכשלות המביאים מידי סכנה, ביטל מצוות עשה ועבר על לא תשים דמים. זאת מצוות עשה מן התורה. אדם לא החליף את הברקסים של האוטו שלו, וזה יכול לו לעצור. הנה, עבר על מצוות מעקה. תגיד, רגע, זה ברקסים, זה לא מעקה. לא משנה. אומר לך הרמב״ם, כל דבר שיש בו סכנת נפשות שיכול להגיע עד המכשול, זה בור, זה מעקה של מדרגות, בוודאי בגג, בכל מקום שהוא, זה סכנה, תיזהר ממנו. תיזהר ככה. ועוד הוסיף הרמב״ם וכותב, הרבה דברים עשו חכמים, מפני שיש בהם סכנת נפשות. וכל העובר עליהם ואומר, הרי אני מסכן בעצמי, מה לאחרים עליי בכך? זאת אומרת, מה זה אני? מה אתה? תגיד לי מה לעשות? החיים שלי. מקים אותו מכת מרדות. אין לך. כמו שהיו אומרים בצבא, אתה רכוש צהל. פגעת ברכוש צהל. לא, אבל לא פגעת. פגעת ברכוש של הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא ברא. אתה בראת את עצמך? אלוקים ברא אותך. מי אתה שתזזל בחיים שלך? כן? וכאן יש הרמב״ם מביא רשימה ארוכה בפרק א' של דברים שהם אסורים. אז זה דבר אחד, גם משמר לך לשמור נפשך מאוד, שזה מצוות עשה, וגם לא תשים דמים בבתיך, שזה מצוות לא תעשה. אבל יש בזה גם עוד דברים אחרים, כי בדרך כלל רוב התאונות, זה לא רק תאונה של אדם עם עצמו, זה יכול להיות גם תאונה שלו עם מישהו אחר, נכון? אז הגמרא אומרת לגבי לא תעמוד על דם רעך, שיש בזה לפני כן גם מצוות השבת אבדה. תגיד רגע, איפה זה האבדה? אם אתה מונע נזק ממישהו, או אתה מציל חיים של מישהו, או רכוש של מישהו, אתה משיב לו אבדה. כן, ככה הלכה. לא רק השבת ממונו, אלא הלכת כמה וכמה השבת גופו. אתה דאגת שהוא לא ייפצע. זה השבת אבדה. אתה דאגת שהוא לא ינזק. השבת אבדה. כן? וזה באמת כלל גדול בהלכה שאסור אדם לפגוע בחברו. וכך אומרת הגמרא מסכת בבא קמא, דתניא. רבי נתן אומר, מניין שלא יגדל אדם כלב רע בתוך ביתו, ולא יעמיד סולם רעוע בתוך ביתו, שנאמר, תלמוד לומר לו, תשים דמים בביתך. כן? אז הדין הזה נאמר כלפי האדם עצמו וגם כלפי השני. אדם צריך לדעת שזה שלא, אסור לו לגרום לאחרים, גם אסור לו להזיק בעצמו, וגם על אחת כמה וכמה שאסור לו לגרום מצב שאולי ינזק מישהו אחר. זאת אומרת, מה יהיה הדין אם אדם שם סולם רעוע בתוך ביתו ואף אחד לא נזרוק? אז הוא יכול להגיד, שמתי, לא נזרק, הרווחתי. לא הרווחת. למה לא הרווחת? כי אם אדם לא שם מעקה בגגו ואף אחד לא קרא לו כלום, הוא עבר על איסור תורה. זאת אומרת, זה שלא, אף אחד לא נזרוק, זה לא פותר אותו מהאיסור. האיסור נעשה. אם אדם יש לו איזשהו מקום סכנה, איזה תקע פתוח, וכן על זה הדרך, זה חובה עליו ותקן. כן? ועוד יש כלל שאומר, לפני עיוור, לא תיתן מכשול. נכון? אז מה זה לפני עיוור, לא תיתן, לפני עיוור תיתן מכשול? אז מפרשים אותו להרבה דברים. אל תטעה את חברך, תגיד לו הלכה לא נכונה, וכן על זה הדרך. אבל הפשט של הפסוק מה הוא? מכשול. מכשול? מכשול, זאת אומרת, אל תעשה בור בדרך, שמישהו יכול להיקשל בו. בור, הגמרא אומרת, זה לאו דווקא בור שעומד. יש גם בור מתגלגל. אם יש לאדם, למשל, בגג שלו, אבנים שיכולים ליפול. ובא הרוח ומפילה אותם. זה בור? זה גדל זה בור, זה אבן שאפה. אבן שאפה זה גם בור. בור זה ביטוי שמשמעותו נזק. אוטו שנוסע בחוסר ביטחון, זה בור? שמת, עשית בור, בור רשות הרבים. זה בור. זה סוג של בור, כן? ועל זה נאמר, לפני עיוור לא תיתן מכשול. אם מישהו, אם מישהו נכנס בצומת כשיש אור אדום, כן? זה שבא מהירוק, בטוח שהצומת פנויה, נכון?
אתה נכנסת, הוא נתקל בך, זה כמו בור, והתורה אומרת, לפני עיוור, לא תיתן מכשול. הוא עיוור בדבר. הוא לא רואה אותך נכנס לצומת. הוא חושב שזה פנוי. כי ככה הסכמה הציבורית, שכשיש אור ירוק, הוא נוסע, וכשיש אדום, אתה עומד. ואם אתה, אם אדם עבר על הדין הזה, אז הוא עובר על לפני עיוור, לא תיתן מכשול. יותר מזה. הרמב"ם כותב שיש עבירה אחת שהיא הכי חמורה מכולם. יש גילוי עבודה זרה, גילוי עבודה שפיחות, אני אומר שפיחות, אני אומר, זה חמור מן הכל. למה זה חמור? כי זה דבר שאין לו, אין לו השווה. אדם קלקל בזה, אין השווה. אדם עבד עבודה זרה, חשבון, יכול לתקן. למרות, כתוב, כל בעיה לא יושבון, אבל יש דרכים בסוף. חתירה מתחת כיסוי הכבוד. אדם עבר אפילו על גילוי עריות. גם זה יהיה, אפשר לתקן. קשה, זה עבירות קשות וחמורות ומיטות בדין, אבל יש תיקון. אבל שפיחות דמים, מה יתקן אדם? אם תחזיר אנשים בחיים? איך תחזיר אנשים בחיים? מה תעשה? זה בעיה קשה. נקרא לכם מה כותב הרמב״ם. מה כותב בהלכות אותו מקום, כן? שלאו דווקא מי שהרג בידיים, אלא גם יצר תקלה באופן עקיף. הסוחר הורג להרוג את חברו. כן? או דברים מהסוג הזה. הוא שופך דמים. ואבון הריגה בידו. וחייו ביטל השמיים. ולא עוד, יש הלכה שנקרא, מי שהורג חברו בשגגה, הוא גולל עיר מקלט. כן? כך כתוב. כל ההורג בשגגה, גודל ממדינה שהרג בה לירד מקלט, ומצוות עשה להגלותו, שנאמר וישב בה אדמות הכהן הגדול, והוזרו בדין שלא לקחת כופר מן הרוצח בשגגה, כן? וההלכה אומרת שהאדם הזה שרצח בשגגה, על פי הדין נקרא רוצח בשגגה, אבל רוצח בשגגה. ואת אדם נסע וגרם תאונה, ומישהו נהרג, הוא נקרא רוצח, בשגגה, אבל רוצח. יש שאלה, הרב פעם סיפר לנו, ששאל אותו פעם איזה כהן, שעשה תאונת דרכים, האם הוא מותר לעשות כפיו או אסור לעשות כפיו? למה? כתוב, ובפוסרכם ופורסכם כפיכם, העניק, העלים עיניים מכם, ידיכם, דמים עליהו. אם אדם חל שלום, יש אבון זה בידו, הוא לא יכול לעשות כסת כפיים, כך כותב שולחן ערוך, והרב בדק, הוא מתלוי, אם הוא היה אשם או לא היה אשם, אם זה, כי על פי הלכה יש שלוש סוגי אונס, יש, הגמרא אומרת, כל, יש שם דין, פירוט ארוך, מתי זה נקרא אונס, לא, יש אונס, שאז זה לא גולל עיר מקלט, ויש שוגג שהוא גולל עיר מקלט, ויש מזיד שעיר מקלט לא תעזור לו. זאת אומרת, הרף הגבוה, מזיד, לא יעזור לו עיר מקלט. הרף האמצעי, שזה שוגג, הוא צריך עיר מקלט. ויש אנוס, התפוצץ לו גלגל. התהפך. הוא עשה כל מה שביכולתו, ולא באשמתו. אז זה לא צריך עיר מקלט. גם אם מישהו נהרג בגללו, זה אנוס. אנוס פטור מעיר מקלט. צריך תשובה, יש תשובה בכף החיים, מביא בהלכות ראש השנה. מתי אדם, על מה אדם צריך לחזור בתשובה? אז הוא כותב גם על דברים שבאופן עקיף קרה. אדם שלח את חברו לקנות לו מכונית. והשליח בדרך נסע, עשה תאונה. אבל הוא כותב, אדם צריך לעשות אותו בתשובה, למה? כתוב על דוד המלך, עד מתי יהיה זה אבון בידיך, שנוב עיר הכהנים נהרגה על ידך. כך נאמר על דוד המלך. דוד מה עשה? דוד בא לנוב עיר הכהנים, ביקש את כמה, ביקש אוכל, ביקש את החרב של גוליאת. הוא ידע שאחר כך יבוא שאול ודואג האדומי וירגו את נוב עיר הכהנים, הוא לא ידע.
אבל מה? בסוף זה הסתובב על ידו, בעקיפין, בלי שום אשמה. אז כתוב בגמרא, עד מתי אבון זה יהיה בידך, כתוב בגמרא בסנהדרין, זאת אומרת, גם אם אדם בעקיפי עקיפים, באונס גמור, גרם איזשהו דבר של, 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 ש, ש, ירגו על ידו, עד כדי כך הוא, בסוף שילם על זה מחיר יקר. זאת אומרת, בנושא הזה של מוות, מכיוון שהוא כל כך חמור וכל כך מסוכן, אז גם אם אדם בעקיפי עקיפי עקיפי עקיפין, נגרם על ידו, הוא צריך על זה תשובה גדולה. אז כך כותב הרמב״ם שם על שלושה הסוגים האלה. ולכן יש חובה לא רק פרטית, אלא חובה ציבורית למנוע כל דבר שיכול חלילה לבוא ממנו לידי מיטה. ולכן כולנו מכירים את הדין של עגלה ערופה, שכל דין עגלה ערופה, מה הוא אומר? למה באים הזקנים ורוחצים את ידיהם, אומרים את דינו שיפחו את הדם הזה, חכמים לא אמרו, על מה לא שפרו את הדם הזה? לא שפרו את הדם הזה, על זה שאנחנו, ברור, וכי יעלה על דעתך שזקני בדין רוצחים, אלא שהם לא פתרנו אותו בלא לוויה ובלא מזונות. זאת אומרת, שאנחנו לא יצרנו מציאות שבה חלילה יכול להיווצר מזה רצח. אבל זה לא רק בנושא הזה, יש הרבה חובות שיש לבן אדם, זאת אומרת, לא רק בנושא שמישהו לא ירוג את חברו בגלל שוד, אלא גם שמישהו לא ירוג את חברו בגלל בתאונה. זאת אומרת, אם יש ראש עיר, חובה עליו לדאוג שלא יהיה מקומות שעלויים בתאונה. אם תמור לא מוצא במקום הנכון, זה האחריות שלו? זה תפקיד שלך? אם הוא לא עשה את העבודה הזאתי, הוא לא יכול לחוץ את ידיו? אז זה נאמר, לא רק על אדם פרטי לא נאמר, לא תעמוד על דם רעך. אלא גם על הציבור נאמר הדבר הזה. כן? ומזה למדו חכמים שצריך להיזהר, ולא ישפך דם נקי בקרב ארצך והיה לך דמים. זה פסוק שהתורה אומרת אותו, כמה אדם חיים לא לקחת כופר לנפש רוצח, למה? כי אם יקחו כופר לנפש רוצח, יתרבו הרוצחים, על מי האחריות? על ראשי הציבור. אם הם לא דאגו, אם הם לא דאגו שיווצר מצב שבו לא יכולות להיות תאונות דרכים, זה האחריות שלהם. והאחריות שלהם הם צריכים מאוד להיזהר, כן? ולכן מכאן למדו חכמים שחובה לציבור לנקות את הדרכים, לנקות את הרחובות, ואם לא עשו כן, כל דמים שנשפחו שם מעלה עליהם הכתוב כאילו הם שפחו. כך אומרת הגמרא מועד קטן. זאת אומרת, אם יש חברת מעץ, מעץ זה לא רק דבר שהוא, תגיד, דבר חולין. ממש לא חולין. אם יש חברה שתפקידה לדאוג שלא יהיה בורות, אם הם לא עשו את העבודה שלהם, כל דמים שנשפחו שם, מעלה עליהם הכתוב, כאילו הם שפחו. כן? וזה חובה ציבורית. זו חובה של ראש עיר, או חובה של שר התחבורה, או חובה של הרשויות שאחראיות על הדברים האלה, לטפל בדברים האלה שלא יהיה חלילה דברים כל כך חמורים. אני אומר את הדברים האלה בעיקר בהקשר לתקלה שיש היום, אחת התקלות החמורות ביותר זה שמסמסים תוך כדי נהיגה, כן? יש דוחות שמצאו שרבע מהאנשים קוראים הודעות תוך כדי נהיגה, כותבים הודעות תוך כדי נהיגה, רבע. חצי מהאנשים קוראים הודעות תוך כדי נהיגה, שלושת רבעי מהאנשים מכוונים את הווייז תוך כדי נהיגה, ושלושת רבעי מהאנשים מדברים בפלאפון תוך כדי נהיגה, למרות שעשו. יש דוח שמשנת, מלפני שש שנים, מאז שהתחילו את השימוש האינטנסיבי בדברים האלה, יש עלייה במספרי הרוגים בכל השנה בתאונות דרכים. והמחקרים אומרים שזה בגלל זה. בגלל שאנשים מסמסים, שכותבים בווייז, שעוב זה, שמסתכלים,
שהם עושים את הדברים האלה. איך מותר? איך מותר לאדם להכניס עצמו למקום סכנה? מי יתיר לך? וזה לא רק שאדם, קודם כל אדם עובר על החוק, אמרנו שגם לעבור על החוק זה בעיה. בתחום הזה בוודאי. אבל לא רק לעבור על החוק, איפה כל מה שאמר, לא תמות אדם רעך, איפה תשים דמים בביתך. זה, אני יודע, זה דבר שמושך. לפי הדוחות של הרשות הלאומית לבטיחות בדרכים, הם טוענים שזה, הרי כל הסמארטפונים נוהגו למשוך את הבן אדם. אדם מסתכל, קופץ לו פרסומת, קופץ לו הודעה, קופץ לו זה, הם בנויים בשביל למשוך. אדם מסתכל באיזו הודעה, קופץ לו משהו, אתה מסתכל כבר, זה הכל בסדר, אני רק ברמזור. שום דבר, אתה רק ברמזור, אני אמשך אחר כך גם לתוך כדי נסיעה. עכשיו זה דבר שזה יצר רע גדול, כולנו יודעים, יש הרבה יצרים רעים, זה אחד מהם. האדם צריך לדעת שזה לא התמודדות בינך לבין השוטר תנועה שלא יראה אותך. זה התמודדות בינך לבין הקדוש ברוך הוא. התמודדות בינך לבין הבן אדם שאולי עלול להיפגע. אלה הלכות של גם בן אדם למקום, גם בן אדם לחברו, וצריך לשים אליהם לב. שלא תחשבו שאני מדבר איתכם, אז אני מסודר בנושא הזה. אני מדבר על עצמי. אני נותן לכם עם זה, ואני אומר לעצמי, תיזהר פעם אחרת, אל תגיד, זה תוך כדי, לא, אין. אין, לא. פעם שאלו אותי, אם מותר לכתוב בוויזר, אם אתה נוסע, זה בוויזר שאותך אתה נהג, שיקרת לי, לא, אני לא נהג. שיקרת את הוויז. מותר או אסור? אמרתי, אסור. מולי, מה, את מי שיקרת? את התוכנה שיקרת? מה, זה לא בן אדם. יכול להיות שזה לא בן אדם. אבל יש פה, הקדוש ברוך הוא נמצא פה. הוא ציווה אותך. מה, אתה מרמה אותו? המסתר אישים מסתרים והנוכל, השוטר לא רואה אותך, הוא רואה אותך. והקדוש ברוך הוא ציווה לך, כי שם עליך ושמור נפשך מאוד. תשמר נפשך. אז גם אם הצלתי אותך, כתוב בהלכה, שלא עוברים תחת קיר נטוי. למה אומרת הגמרא? שאפילו אדם עבר ולא קרה לו כלום, כן? מורידים לו מזכויותיו. נכון, ניצלת, למה? צריכים אותך בעולם. לא קרה לך כלום. אבל, כתוב שיעקב אבינו, ויראה יעקב מאוד ויצר לו. למה? אמר, לא רק שמגרום החטא, אלא אם אדם נעשה לו נס, מורידים לו בזכויותיו, אדם צריך להיזהר שלא ירדו לו מזכויותיו. אתה לוקח לעצמך סיכונים, נכון ניצלת, אבל למה שירוד לך מהזכויות שלך? לכן אדם בדברים האלה צריכים מאוד להיזהר. המחקרים אומרים שאדם מגדיל סיכון כשהוא משתמש בפלאפון תוך כדי נהיגה, פי 10. זאת אומרת, הסיכון שלו, חלילה, להגיע למצב שלא בריא, זה פי 10. והדבר הכי מסוכן, שאדם כותב. יש הרבה פרסומת עכשיו נגד הדברים האלה, מוצדקת. מוצדקת, למה? מכיוון שזה מציל חיים. מקומות שבהם לא נזהרים בדברים האלה, יש ברוך השם ירחם אסונות, אני זוכר שכשהיינו בלבנון, במלחמת לבנון הראשונה, וראינו איך זלזול החיים שיש שם, השתגענו. מה זה זלזול החיים האלה? מזלזלים שם בחיים, כל עבירות התנועה שבעולם עושים. לא כאלה חלק יעקב, זה צריך מאוד להיזהר מהדברים האלה. כשאדם חיים לא יגיע למציאות הזה, הקדוש ברוך הוא נתן לנו חיים, זה הדבר הכי יקר שיש. בדבר הזה צריך הרבה הרבה זהירות. יש פסוק אומר, כי מתלהליה היורה זיקים חיצים ומוות, כן איש רימה את רעהו ואמר הלא משחק אני. הפסוק הזה נאמר על ישמעאל, שכאשר שרה אומרת לאברהם, גרש אותו, כן? למה גרש אותו? אומר שם רשי, כך מובן מדרש רבה,
מה היה עושה ישמעאל? היה אומר ליצחק, בוא נשחק, אני עורך חיצים, ואתה תעמוד שם על יד, ואחר כך תביא את החיצים ותחזיר ונשחק, כן? והיה עורך חיצים, ושרה מסתכלת, ורואה שהחיצים שהוא יורה, עלולים לפגוע בבן שלה. מתלעלה היא עורך חיצים, ואומר, אבל למה שחק אני? אני לא התכוונתי להרוג אותו, רק שיחקתי. שיחקנו ללכת, תגע בו. אומרת שרה לאברהם, החוצה. מי שהחיים של הבן שלי לא יקרים בעיניו, אין לו פה רשות לדרוס רגל. גרש את האמה ואת בנה. אם החיים לא יקרים בעיניהם, אין להם רשות לדרוך בארץ החיים. אין להם רשות. זה הפסוק. מה עשה? שיחק. בחיים לא משחקים. בחיים לא משחקים. ובאמת זה חשוב לדעת את זה. כשרואים, אמרתי בכביש 60, אני ראיתי את זה המון פעמים. פיקוח נפש, אתה רואה שם את הצאצאים של ישמעאל נוסעים. אותו דבר, יורים חיצים בלי... זה חיצים. זה חיצים, לנסוע בפרעות, זה חיצים. ואמר, לא, מה, רק מיהרתי, רק שיחקתי. קרה תאונה. מה זה קרה תאונה? זה לא קרה תאונה, זה חיות. על דבר כזה יכול להיות שוגג, יכול להיות מזיד, יכול להיות מקלט, יכול להיות שגם עיר מקלט לא תעזור לו. וכבר אמרנו שגם זה שגודל עיר מקלט נקרא על פי הלכה רוצח. וזה דבר הרוצח, כך אומרת הגמרא. לכן בדבר הזה צריך הרבה הרבה זהירות, שלא הלכנו, חלילה נלמד מהם. הזכרנו את ההלכה שאומרת של כהן, שכתוב בשולחן ערוך, שכהן שהרג את הנפש, כן? אף על פי שעשה תשובה, אפילו בשוגג, לא יישא את כפיו. אז כמו שאמרתי לכם מקודם, הרב אבא שלום היה אומר, שוגג לא יישא כפיו, אנוס יישא כפיו, כן? ובאמת, יש שאלה, האם יש אדם נסע ברכב, ולא החליף את הברקסים, והגיע לסיבוב, וניסה לעצור, ולא עצר. זה נקרא שוגג, או זה נקרא אנוס. הרי ברור שברגע שהוא ניסה אנוס, נכון? או נסע מהר, וניסה לעצור, היו מים על הכביש, לא הצליח לעצור. זה נקרא שוגג, או זה נקרא אנוס? או זה נקרא תחילתו בפשיעה, וסופו באונס. אם אדם נסע מהר, והגיע למציאות של תאונה, ולא הצליח לעצור, אז הוא אומר, אני אנוס, נכון? אבל כל הדברים האלה הם ככה. כל מה שאמרנו, לא תשים דמים מבתיך. הרי בסוף זה אנוס, נכון? אבל זה אנוס, זה מתחיל לפשיעה. כשהאדם נפל, באמת זה אנוס. אדם נפל, חברו נפל, בסוף תמיד זה באונס. אבל מתחילה זה היה פשיעה שסופה אונס. כל הדוגמאות שהזכרנו, הן הדוגמאות האלה, כן? הדוגמאות שאדם לא רוצה, אדם לא חיבר את הברזל טוב לגרזן, כן? והניף את הגרזן, ואף הברזל, והרג מישהו. ברור שכשהברזל אף, זה אונס, אבל איפה זה מתחיל האונס הזה? בפשיעה, שאתה לא חיברת טוב את הברזל, העץ. אז זה דבר שתמיד זה תחילתו בפשיעה וסופו באונס. כל הדוגמאות שהאישה הגמרא מביאה, הן הדוגמאות מהסוג הזה. אף אחד לא רוצה תאונה, הוא התכוון, הוא סימס, בתוך כדי נהיגה. בסוף נכנס רכב, הגיע רכב וקרה מה שקרה. תמיד זה, וגם כשזה קורה באופן שכזה, זה האחריות שלך. האחריות שלך לא ליצור מצב שבסופו של דבר תגיד, קרה, מי יודע מה, איך דבר קרה, לא? אנחנו תדאוג לדברים האלה מלכתחילה. כי באמת צריך לדעת שאנחנו בדיוק עסוקים עכשיו בפרשיות האלה, פרשיות של שמירת חיים. הגמרא אומרת, מי שלא חס על חיי עצמו, לא חס על חיי חברו.
כשאדם יש לו באופן כללי זלזול בחיי אדם, אז זה מה שקורה. זה מה שקורה. בשביל דבר, הוא מזלזל גם בחיים של אנשים אחרים. זה לא רק זלזול בחיי. אם אדם לא מבין שיש צלם אלוקים בתוכו, ולא מבין שיש צלם אלוקים בחברו, אם אדם יודע שיש צלם אלוקים בתוכו, אז הוא מכבד את חברו. אבל אם הוא לא יודע שיש צלם אלוקים, לא מכבד, וזה הדבר החמור ביותר. התחלנו את הדברים האלה מהסיפור של יוסף, שהוא כפה את כל הסדרים בתוך מצרים. צריך להזכיר דבר אחד, חכמנו מלמדים את כל ההלכות האלה מתוך תחיית הפרשה. תחיית הפרשה, מה עוסקת? עוסקת בזה שיהודה מוסר נפש למען בנימין. כשיהודה מוסר נפש לבן בנימין, כתוב, לא יכול יוסף להתאפק, הוציאו כל איש מעליי, אני יוסף אחריכם. נכון? שמעתי פעם פירוש מהרב עליו השלום, פירוש עמוק מאוד. אומר, איך כל הסיפור הזה מתחיל? מתחיל שבאים האחים לקנות תבועה, ואומרים לו, 12 עבדיך האחים אנחנו. לא היו עבדיך המרגלים. אחד עינינו וכו'. אז הוא אומר להם, לא, קרבת הארץ באתם לראות. איפה אח שלכם? תביאו את אח שלכם. אז מה הקשר? מה הקשר אם אתם נראים אחים או לא נראים אחים? לבין שאתה אומר, תביאו את אח שלכם. אז הרב אמר, כן, אומרים לו, כל האחים ליוסף, תסתכל עלינו. אנחנו לא דומים אחד לשני, אנחנו אחים. תסתכל, אומר, אתם לא נראים כמו אחים. וזה מקפיץ אותם. אתם לא נראים כמו אחים. בהתנהגות שלכם אתם לא נראים כמו אחים. אתם סיכנתם את החיים של אח שלכם. זה הוא לא אומר. אבל זה מה שמתחבא תחת המילים, אתם לא נראים כמו אחים. לא, אנחנו אחים, אנחנו נראה לך. אז תביאו אותה, תביאו את בנימין, נראה. תביאו את בנימין, בשביל מה הכל? בשביל להראות שהם נראים כמו אחים. לתקן את העובדה שהם זלזלו בחיים שלו. הרי כשהם הורידו אותו לבור, הם לא הרגו אותו. מה הם עשו? הם סיכנו את החיים שלו. כשהם מכרו אותו לישמעאלים, מה הם עשו? הם לא הרגו אותו. הם סיכנו את החיים שלו. על זה שהם סיכנו את החיים שלו, כל האנשים האלה, כל התגלגלה הירידה למצרים. מזה. ובזה שיהודה מסכן את החיים שלו בשביל להציל את בנימין, זה התיקון. זה התיקון. שאדם מוסר את נפשו כדי שאחיו לא ייפגע. זה התיקון הגדול. זה הבסיס לתיקון, כל התיקון של יציאת מצרים. ולא רק זה, זה גם הבסיס לתיקון של העתיד לבוא. יש הרי בהפטרה, אנחנו קוראים על שני עצים, עץ יהודה ועץ אפרים. אומר הנביא יחזקאל, שכאשר יקחו את עץ יהודה ואת עץ יוסף ויחברו אותם, והיו לאחד בידיך, אומר הקדוש ברוך הוא, נתתי משכני בתוכם לעולם, ואני אבנה את המקדש בתוכם, ויהיה קידוש השם מסוף העולם ועד סופו, ותהיה ברכה גדולה לעם ישראל, וברית עולם מזכור להם. יש שם הנבואות הכי גדולות שיש של גאולתם של ישראל, מופיעות באותה פרשה שם, ביחזקאל, שעוסקת בדיוק בנקודה הזאת של חיבור האחים. את אחי אנוכי מבקש את החיבור, את המסירות נפש, את האכפתיות אחד מהשני. זה הבסיס לכל התגשמות החלומות של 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 יוסף. זה הבסיס לכל ההתגשמות של הנבואות של ברית בין הבתרים, של מלאכים מחלציך יצאו.
זה הבסיס של, של, של התיקון של ותחי רוח יעקב אביהם, חכמינו אמרו, חזרה אליו רוח הקודש. מתי חוזרת ליעקב רוח הקודש? מתי זוכה על המדרגה הגדולה הזאת? מתי ותחי רוח יעקב אביהם? מתי עוד אבינו חי? כשיש מסירות נפש של אחד מהאחים על השני. ולא להפך הזלזול, שיש זלזול נפש, אחד בנפשו של השני. הזלזול הזה, חכמינו אמרו, שילמנו עליו מחיר בעשרת הרוגי מלכות. זאת אומרת, הזלזול הזה כל כך נורא, לא הרגו אותו. לא הרגו אותו, רק מכרו אותו. רק מכרו אותו, עשרה, מי הרוגי? רבי עקיבא וחבריו. למה? כי זלזלו בחיים של אח שלהם. כשתקנו את זה, אז זכו ותחי רוח יעקב אביהם, רוח הקודש של יעקב, זה לא סתם, כל הברכות, מאיפה מגיעות? כל הברכות שעם ישראל מקבל, זה מזה שיש מסירות נפש להציל את החיים של בנימין. וזה לא פשוט, אנחנו תמיד חושבים, טוב, אנחנו יודעים, יהודה מוסר נפש להציל בנימין, אבל אחרי דקה מתברר שכשיהודה מוסר נפש, אז הוא מוסר את זה מתוך ידיעה שהוא עבד עולם ושום עבד לא יצא ממצרים. הוא לא יודע, הוא לא שהוא מוסר את נפשו ויודע שעוד דקה יתגלה שזה יוסף והכל יהיה בסדר וכולם יחגגו. כשהוא אומר ישב נעבדך תחת הנער עבד לאדוני, הוא מוותר על אשתו, על ילדים שלו, על הנכדים שלו, הוא מוותר על הכל. הוא מוותר על אבא שלו, מוותר על אמא שלו, מוותר על הכל. מוותר על החירות שלו. ועבד במצרים, אנחנו יודעים מה זה עבד במצרים. ראינו מה זה עבד במצרים. איך מתייחסים לעבד במצרים. ואת כל זה מוכן לוותר. למה? כי עבדך ערב את הנער. כל דיני ערבות לומדים מהמשפט הזה של, של יהודה. אבל לא רק כל דיני ערבות, כל התיקון של בית יעקב נבנה מהדבר הזה. ממה? ממה שאכפת לנו אחד מהשני. אנחנו מזכירים את זה, כי הנביא אומר, הדבר הזה הוא הבסיס לגאולה של עתידה של עם ישראל. אז יהיה רצון שהקדוש ברוך הוא יזכנו, שבאמת יהיה לנו אהבת חינם, אכפת אחד מהשני, וזהירות אחד על החיים של השני. באמת נזכה, יהיה רצון שנזכה למלכות בית דוד, חוקים שדוד המלך עושה לנו. וכן יהיה רצון ונאמר אמן. רבי חניה בן הקשה אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל. פחר בא להם תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען, צדקו יגדיל תורה ויעדי. תודה רבה.